תגידו, אתם חושבים שיש דבר כזה האחד או האחת? כי עד ה-10 לספטמבר 24 גם אני לא. בדיוק סיימתי להתנדב בבית היתומים בתור פילנטרופ, מותש מכל המעשים הטובים והחתיכות המתפרצת הזאת שלי, ונתקלתי לתומי בראפר ששינה את חיי. לא האמנתי ששמעתי דבר כזה, כאילו ברצינות, הייתי פאקינג חרש מלידה, והשיר הזה פשוט ריפא אותי. ליל קוקו. לפתע הרגשתי משיכה כל כך גדולה לגבר שזה מוזר, כי חוץ את עצמי ואת הקדוש ברוך הוא לא נמשך לאף אחד. הייתי חייב להבין מה זה הדבר הזה שמופיע לי על המסך. לאחר השלמה עם אני החדש נכנסתי לעומק העניין ומסתבר שליל קוקו זה רק שם במה. זה לא אתה עושה, תגידי, תראה איך אתה נראה. מי שעומד מאחוריו זה מישל פרו מהבנים והבנות. ואז שירדתי עוד יותר לעומק העניינים גיליתי שהוא בכלל היה בקבוצה של הבנות. חושבת לעצמי, אני יכולה ללכת הביתה למשימה הראשונה. רגע, זאת אומרת שמישל פרו זאת בכלל בת? נכון, הכל פתאום כל כך הגיוני. מישל פרו. אני תמיד אהבתי לטינות. ישר ביטלתי את המנוי שלי באיגי והחלטתי שאני חייב לעשות הכל כדי שמישל מפרו תצא איתי. הסרטון הזה בשבילה. אספסיט, אוי. הולה מישל, לא שמתי לב שאת כאן. אני רז, אבל בטח יודעת כי חלמת עליי. לא קל להיות מיליונר וחטוב, ואני מרגיש שאת היחידה שיכולה לעזור לי. את בטח בודדה מאוד כי את כל כך רחוקה מפרו, pero no te preocupes, אני כאן בשבילך. אני טיילתי בעולם, למדתי להכין סביצ'ה כמו גורדון רמזי, ואפילו אני אנקה בשבילך את הכלים, מאמי. קראתי לך מאמי. אנחנו מתקדמים כל כך מהר. אגב, אני גם מכר קרוב של אירן חולצה אפורה, אז את יודעת, יש לנו מלא במשותף. כל מי baby slide to my DMs. זהו, את יכולה לסגור.